האמת היא, לפני 3 שנים נסעתי לערבה לחברים שלי, בשביל לשבת קצת בשקט ולכתוב. מה זה אומר העולם הוא גברי? זה אומר שהוא מונע על ידי כוח, על ידי רדיפת כבוד, על ידי רדיפת שלטון, על ידי הפחדה, על ידי דיכוי. העולם הוא גברי. אז מי בעצם מדכא פה? חצי עולם מבוזבז או לא מנוצל. איך החיים נמשכים? הרי כולנו יודעים, נכון? ואם בית ואם משפחה מנוהלים על ידי מי? אז למה לא העולם בעצם? יהיה מקום לכולם. הייתי רוצה שאימהות תשמענה, ושגם גברים ישמעו. יש חברה, יש מדינה שהיא כמו בית בשביל מי שגר בה ומי שאזרח, וכל אלה צריכים לחיות. החיים הם בעצם העניין, לא? על מה נלחמים פה? על מה מדובר? אני מסתכל וזה הכל גברי. זה הכל במונחים גבריים. זה הכל כוח, זה הכל שלטון, זה הכל אינטרסים. עוד פעם, אני חוזר לכוח כל הזמן. כל הזמן לכוח וכבוד. כי מה יש לו לגבר בעצם ואני גבר? צריך להמציא את עצמך אם אתה גבר. השאלה אם שיר יכול לעשות משהו או להשפיע, זה ששומעים אותו ומקשרים אותו, זה בעצם, מה שזה יכול להביא זה רק הבנה. השיר הזה, בעיניי, הוא שיר אופטימי. מה שאופטימי זה הרעיון הזה, המחשבה הזאת. ואם הדבר הזה יובן ויגדל כמו מעצמו, כי אני לא חושב שכוח יכול להביא את זה.